שואלים כולם, מה הקדוש ברוך הוא היה צריך את כל זה? מה היה לפני בריאת העולם? עונה לנו התורה, הקדוש ברוך הוא היה לבד בעולמו. אז בשביל מה הוא ברא את העולם? מה היה חסר לו? התשובה, לא היה חסר לו כלום. אז למה הוא ברא בני אדם? למה ברא נשמות? תשובה, עונה הרמח"ל במסילת ישרים, רצון מקור הטוב, רצונו להטיב. מי שיש לו 100 מיליון דולר ואין לו ילדים, מה שווה הכסף שלו? אבל המקור הטוב, המקור של הדבר הזה שנקרא טוב, זה בורא עולם. ורצונו היה להטיב לנבראים, לכן הוא ברא נבראים. שואלים כולם, אבל אנחנו רואים שבעולם הזה רוב האנשים סובלים. הרוב לא נהנים, אז איפה ההטבה? אומר הרמח"ל, מפה תבין שמה שהתורה אמרה זה אמת. מה אמרה התורה? שההטבה היא לא בעולם הזה, העולם הזה הוא זמני, אלמא דשיקרא, עולם התעתועים והאשליות. העולם הזה זה ניסיון ותו לא. והעולם שבו מקבלים את ההטבה זה אחרי שהנשמה תיפרד מן הגוף, תעלה לעולמות הרוחניים, כל אחד לפי מדרגתו, כך תהיה ההטבה. שואלים כולם, אם ככה מדוע הקדוש ברוך הוא ברא אותנו כאן בעולם החומר, אם יכול היה לברוא אותנו ישר כבר במקום שנקבל את ההטבה? עונה הרמח"ל, כיוון שדרך האדם היא להרוויח בכוחות עצמו. אדם לא מעוניין בלחם עוני, אדם מעדיף להרוויח. כשאדם בא לקבל את המשכורת שהוא עבד קשה הוא לא מתבייש. כשאדם בא לבקש צדקה הוא מתבייש מאוד. למה? כי הוא יודע שלא מגיע לו, עושים לו חסד. כשאדם מתנדב לעשות לך איזו עבודה על המחשב, אתה לא יכול להתקשר לנדנד לו, אתה לא יכול להתלונן, אתה מתבייש. עושה לי טובה, אני עוד אגיד לו מה לעשות? ששילמת לו כסף תלווין ותקילים, דקה איחור, אתה כועס מאוד, אתה לא עומד בהסכמים, אתה נותן לו מוסר, אתה גם יכול לבטל וגם לא לשלם לו בסוף. למה? יש לך טענות, כי מגיע לך. שילמתי, שלא שילמתי, לא מגיע לי כלום, אני מתבייש. לכן, עבדתי, מגיע לי. לא עבדתי, אני לא מגיע לי. לכן האדם לא ייהנה מהשכר של השם, אלא אם כן הוא ירוויח את זה. הרי כתוב בהרבה מקומות שהתורה מתחילה, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים. קודם כל הוא יצר גוף, אחר כך נפח נשמה בתוך הגוף, ויהי האדם לנפש חיה, התחיל ללכת. מה התורה שבעל פה מסבירה? רוח ממללה, מאן דנפח, זה שנפח את הנשמה, מדלה כנפח, מעצמו נפח. חלק אלוה ממעל, חלק ניצוץ רוחני מאותו כוח שנקרא הקדוש ברוך הוא, הוכנס בגופו של אדם הראשון. רוח ממללה, יכולת לדבר, ללכת, לשמוע, להבין, אינטליגנציה, בחירה, לבחור בין טוב לרע, להבדיל בין טוב לרע. זה התכונות שקיבלנו, זו הנשמה. הרי התורה כבר אמרה לנו, מותר האדם מן הבהמה עין, עין, אין שום יתרון לאדם על הבהמה, מותר מלשון יתרון. מה? מלבד הנשמה הטהורה שהיא עתידה ליתן דין וחשבון לפני הקדוש ברוך הוא. אל יעלה בדעתך את מה שאומרים טיפשי אומות העולם ורוב גולמי בני ישראל, שנגזר לו לאדם מה יהיה עליו, שנגזר לאדם כבר מה יעלה בגורלו, שהוא רובוט. אלא הבחירה היא בידו. אם רצה הרשות בידו להיות צדיק כמשה רבנו, ואם רצה הוא יכול להיות רשע כירבעם בן נבט, ואין שום כוח שמושך אותו לאחד מן הצדדים, שום הבדל, הכל בידו. ולכן שלחו נביאים בכל הדורות להזהיר אותנו לא לחטוא, ולכן קיבלנו תורה עם שכר ועונש. כל הדברים האלה ניתנו לנו מסיבה אחת פשוטה, כיוון שיש לנו בחירה ואנחנו אחראים למעשינו.
שאלתי את עצמי, למה הקדוש ברוך הוא כבר לא ברא אותנו במקום הטוב ונגמר, בלי כל כאב ראש הזה שאנחנו צריכים לעבור 70-80 שנה פה. בסוף הבנתי שהקדוש ברוך הוא באמת לא ברא אותנו. אנחנו חלק ממנו, ונפתרה כל הבעיה. הרי מה זה חלק אלוה ממעל? הנשמה שיש בגוף כל אחד מאיתנו הוא חלק מהנשמה הראשונה של אדם הראשון. והנשמה של אדם הראשון, התורה בעצמה אמרה לך שהקדוש ברוך הוא נפח מתוך עצמו, מתוך האנרגיה האדירה הזאת שנקראת בורא עולם, הוא נפח ניצוץ לתוך גופו של אדם הראשון עם אותן תכונות כמו של הבורא עצמו. כמו שאצל הבורא יש בושה, גם אצלנו יש בושה. אי אפשר לנטרל את הבושה, כי אי אפשר לשנות את הקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא שיא השלמות. אי אפשר להשפיע עליו, לשנות אותו, לצמצם אותו, להגדיל, להקטין, להגביל. אי אפשר. את השם אי אפשר לשנות, זה שיא השלמות. לכן אי אפשר גם לשנות אותנו, כי אנחנו זה בעצם חלק ממנו. זה מה שכתוב, בצלם אלוקים ברא אותו, את האדם, כן? מה זה בצלם? מה, הקדוש ברוך הוא צילם את עצמו ועשה קופי בני אדם? אלא כאן מה מדובר? שבצלם, כמו הצלם, הדמות הרוחנית הזאת שנקראת הקדוש ברוך הוא, יש בכל נשמה ונשמה של כל בן אדם בעולם, ואחרי שהיהודים קיבלו תורה בהר סיני, זה הצטמצם אך ורק לעם ישראל, שנאמר, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם.